בהלם, אני חושב שאנחנו מצלמים רק את U, אבל יש פה גם W, ויש פה J ו-B ו-M. לא, זה U. U זה פה וזה הקירו, וזה B. C זה שם, ופיבקו זה כמה מגדלים יש פה? איזה... ממש משתלטים לי על העיר. כמעט כל בוקר השנה, כשעברתי בדרך לעבודה ליד מגדלי יו שעל גשר ההלכה, הלב שלי טיפה נצבט. אין מה לעשות, המגדלים האלה של העשירים פשוט מעצבנים אותי, לידם אני מרגיש כמו איזה חיפושית זבל היסטרית תחת צל מגפם הדורסני של אוליגרכים. טוב. רק פה זה יו? בי? איזה מצלמה בבקשה? לא, רק אצלנו. אתם מנצרת? באיזה אתם? ב-U? במה? ב-W? מי יגור פה? יש אנשים יגורו פה, לא סתם בונים את הבניינים האלה. השנה האחרונה הייתה השנה שבה המיליונרים השתלטו על תל אביב, מנווה צדק דרך אזורי חן ועד יפו, כל העיר התמלאה אלי הון. בלילות אני רועד מפחד מתחת לשמיכה, כשאני מדמיין אותם מציעים מחיר מופקע על דירתי שבשדרה. נראה לי זה הכי קרוב שאני אגיע ל-U אי פעם.